שוב ערב טוב לכם, ותודה שאתם איתנו, וגם חודש טוב. אולי הרגע הכי משמעותי במסיבת העיתונאים הארוכה של ראש הממשלה נתניהו אתמול, והחשובה לפי דעתי לפחות, היה הרגע הזה שבו הוא פונה ישירות למנהיג חמאס שמסתתר מתחת או מעל פני האדמה כשהוא מחופש, ואומר לו את הדברים הבאים, שימו לב. אני לא אקנע על הלחץ הזה, אני עומד בלחצים, גם יותר גדולים. והעם שלנו לא יקנע על הלחץ הזה, כי רוב הציבור מבין בדיוק מה שאמרתי כאן. וזה לא חשוב מה שרואים באקרנים, מה שרואים במרקעים. אני אומר לסינואר, תשכח מזה. זה לא יהיה. זה לא יהיה, וזה המשפט הכי חשוב אולי אתמול? אני מסכים איתך, שרון. אני חושב שהדיבור על האפשרות של נסיגה מפילדלפי אתמול בערב במסיבת עיתונאים של נתניהו ירד מסדר היום. סקר שנעשה על ידי המכון למדיניות העם היהודי מצא ש49% עוד לפני מסיבת העיתונאים, 49% מהציבור היהודי התנגדו לעסקה שכרוכה בנסיגה מפילדלפי. זה היה לפני ההופעה של נתניהו. אני משוכנע שהיום זה מגיע ל-50, 55 ואפילו 60%. נושא פילדלפי ירד מסדר היום, וטוב שכך, כמו שעשינו פה באולפן הרבה פעמים. אני משבח את נתניהו על העמידה שלו. זה חיוני לישראל. והוא הסביר את זה אתמול מצוין. עכשיו, אם אפשר להגיע לעסקה בתנאים סבירים שלא מסכנת את ישראל, מה טוב. ואם לא, שצהל יביא לנו את האנשים. זאת האופציה. וזה גם המסר לביידן לפני שהוא מניח את מה שהם קוראים take it or leave it, ההצעה האחרונה וכל הדבר הזה? אכן, גם. כך, המסיבת העיתונאים, תראה, היא כוונה להמון מטרות, היא כוונה לציבור הישראלי ולסינואר ולגלנט, אבל גם לאמריקאים, והיה שם, אגב, הקטע שהיה בסוף באנגלית, אני לא יודע מה ש... אני הייתי שם, אני לא יודע מה שידרו. הקטע בסוף באנגלית שנתניהו דיבר, היה מסר חד משמעי, גם לאמריקנים, בכלל הקהילה הבינלאומית. אני אומר לך שוב, נושא פילדלפי, תודה לאל ותודה לביבי. ירד מסדר היום. גם למצרים היה שם מסר. גם למצרים, נכון. תסבירי רגע. נתניהו אמנם היה אמר את המסר הישיר לסינואר, אבל המצרים היה מסר מאוד משמעותי. כל הסיפור על פילדלפי, וצריך להגיד, ליבי שלנו שאלה את נתניהו על מצרים, והוא לא ענה על השאלה הראשונה. ויש פה שיקולים כמובן מדיניים, אבל יש פה מסר מאוד ברור למצרים. אנחנו לא נאפשר שתחת אפכם, וכנראה גם בידיעתכם, אולי יותר מכנראה, עברו חימושים, עברו עוד דברים במנהרות האלה של המצרים. והעין נמצאת שם, ואנחנו עם אצבע על הדופק גם בעניין הזה. המסר מאוד ברור למצרים, בגלל זה הם התרגזו גם. לכן הדיבור שזה היה מאוד מוצלח, מאוד חשוב. כולם כאן מסכימים אגב, או שיש מישהו... זה היה מאוד מוצלח, כי הציבור ה... שאני אגיד שאני מכניס לכם מילים לפה, כן? לא, אני אגיד שני דברים. זה היה מאוד מוצלח, כי הציבור הישראלי באמת נתון בשטיפת מוח סביב ציר פילדלפי. א', הוא לא יודע מה המשמעות האמיתית של ציר פילדלפי. אתה יודע, הנדסת תודעה וקמפיינים שמים את ציר פילדלפי מול תמונות החטופים והחטופות המסכנים שלנו והקדושים שלנו, ומייצרים איזושהי משוואה שאתה... ברור שהלב הולך לפרצופים שאתה רואה של החטופים. בא בנימין נתניהו ובעצם אומר, אין עסקה, אין עסקה על השולחן, שאם אנחנו עוזבים את ציר פילדלפי, היא לא קשורה בהפסד במלחמה. ואת זה הוא הבהיר אתמול. חמאס רוצה את זה, יערה אומרת, גם מצרים רוצה את זה, זה רק להבין שאין באמת עסקה. עזיבת פילדלפי, נטישת פילדלפי, משמעותה הפסד במלחמה של כל הלוחמים שלנו, של כל מה שעשינו ב-11 חודש, וזה מה שנתניהו מטריף. ולא הזכרנו את הדברים שאומר הסגן של סינואר, שהצגנו כאן אתמול, שהוא רוצה הפסקה מוחלטת של המלחמה ונסיגה של צהל מכל הרצועה, ובואו נראה איזה אפקט היה למסיבת העיתונאים דרך ההצהרות אתמול של ביידן, אחת לפני מסיבת עיתונאים של נתניהו ואחת אחרי. תראו את המוקדמת רגע. Mr. President, if you think it's time for Prime Minister Netanyahu to do more on this issue, do you think he's doing enough? No. לא, ואחרי כמה שעות, כך נשמע אותו ג'ו ביידן, שימו לב. Netanyahu just gave a speech. He was very defiant, and he said that he will stay in Philadelphia. Will this hold the agreement? We're still in negotiations, not with him, with my colleagues from... וחלק מהאפקט לפי דעתך? תשמע, זה מצחיק, אני לא יודע, לא ברור לי אם גם הביידן בכלל יודע על מה הוא מדבר, אבל מדבר עם הקטרים, מדבר פה ומשם, אבל זה חלק מהפרדוקס. בכלל אין שיח עם חמאס, זה הכל בין המתווכות ומול האמריקאים ומול המצרים ומול הקטרים, אבל סינואר לא בעניין, כי שרון זה היה ונשאר בינארי.
אפס או אחד. או שאנחנו נכנעים לחמאס וזה הציבור לא מקבל, או שחמאס נכנע לנו, ולזה צריך להגיע. אנחנו כמעט שנה למלחמה, לתת מכה צבאית חזקה ולגמור אותם. זה מה שצריך עכשיו לעשות. רונן, בערך ב-60 שניות, מהי האפקט של מסיבת העיתונאים הזאת של ראש הממשלה אתמול לפי דעתך? אפקט מאוד חזק על החמאס. החמאס מבין שיש פה עניין ללא פשרות. לכאורה הדיון הציבורי הלך לכיוון אחר. לא האם ציר פילדלפי חשוב. גם הצד השני אומרים, הציר מאוד מאוד חשוב, רק אפשר לחזור אליו. וכל מי שיודע, אני מביא הרבה פעמים את הדוגמה, שהייתי קצין מודיעין באוגדה, נחטפו שלושת החיילים בהר דוב. במאי 2000 נסוגנו, באוקטובר הם נחטפו. 5-6 חודשים, אפילו מרדף. לא נכנסנו לעשות בלבנון. אני כבר לא מדבר על תקיפה. אני מדבר על שנת 2000, כשחטפו לנו את שלושת החיילים בארדו, וזה רק דוגמה אחת להמון המון דברים. כשאנחנו נסוגים, אנחנו לא עושים כלום, וגם 1701, אחרי מלחמת לבנון השנייה, מעיד שביום, ממש כמה ימים אחרי שחתמנו על ההסכם והיה הפסקת אש, כבר התחילו להיכנס רקטות לתוך לבנון ולא עשינו כלום. אז מה, סינואר עכשיו מעכל שהוא חייב לסגת ורק מחכה לעיתוי? אתה עושה כן עם הראש, כן? כן, כן, חד משמעי, אני מסכים איתך לחלוטין. אני אשלים לך את הפאזל, כי שאלת פה את כל הזוויות האפשריות. אני חושב שהאנשים הכי חשובים ששמעו אתמול את נתניהו, זה ארבעה אנשים, שר הביטחון, ראש המטה הכללי, ראש השבק וראש המוסד, שאני לא סגור באיזה צד הוא נמצא בעניין הזה. הארבעה האלה ישבו אתמול בערב ושמעו את נתניהו אומר בשידור חי, אין שום סיכוי בעולם שאני, במשמרת שלי, נוטש את ציר פילדלפי. עכשיו, אם אתם חושבים שתמשיכו להפעיל עליי לחץ דרך כלי תקשורת, דרך האמריקאים, דרך כל מיני גורמים בינלאומיים כאלו ואחרים, זה לא ישבור אותי. במיוחד אחרי היממה שהוא עובר, עם השמות הקשות על כך שדם החטופים על ידיו, וכל האירוע המטורלל הזה שהתרחש לילה קודם לכן ברחובות. נתניהו אומר אתמול לראשי מערכת הביטחון, אתם לא תצליחו לשכנע אותי, זאת העמדה שלי, זאת המשמרת שלי, אני אחראי למה שיקרה בדור הזה, נקודה. עכשיו, אני חושב שכל מערכת הביטחון כולה מבינה שאין דרך אחרת ללחוץ את נתניהו, ואולי צריך רגע אחד להבין שאם אתה לא יכול, אם אתה לא יכול לקופף אותו, אז תתיישר לכיוונו. איך נשמע אם יש לזה כבר השפעה בשטח ואתה רוצה הרבה, אבל בוא קודם. רגע, רגע, אני אתן לך, אני מבטיח, עוד שנייה אני בא אלייך. תוכנים בתקשורת כבר יומיים ויותר, מה היה? מי היה בתקופתו ככה ומה זה חשוב? הרי אם נהיה צנועים ונודע על האמת, אף אחד לא יעריך את מצב המנהרות, לא, מי ראש הממשלה ומטה לאורך שנים, כולל כל הרמטכ"לים שהיו. אז מה זה חשוב מה היה? עכשיו אנחנו יודעים מה קיים, מעכשיו צריך לפעול קדימה. אז בואי, לפני שאני נותן לך, בואי נשמע איך נתניהו ראש הממשלה מתאר את עניין פילדלפי אתמול בערב, הנה. אם אנחנו יוצאים, לא לחזור. לא לחזור. אני אומר לכם כמה היה קשה לנו להתגבר על הלחץ הלאומי, ועמדתי בלחץ הזה, להיכנס לרפיח. ספגנו אמברגו נשק שהולך ומתפשט. שילמנו בחיי חיילינו. אבל זה כעיינו כאפס למה שיהיה מופנה כלפינו. אם אנחנו נצא, וכולם מבינים את החשיבות של הדבר הזה, אבל לא תומכים בנו, רוצים שנסיים את המלחמה, זה בעצם מה שכולם רוצים, שנסיים את המלחמה. הצלחת להבין אחרי הסבר המפורט? ברור, אני גם חושבת שציר פילדלפי הוא חשוב. אין פה בכלל עוררין על זה. אבל אי אפשר שראש הממשלה מתייחס אך ורק לביטחון העתידי שלנו כרגע. מה לגבי אותם אזרחים שנחטפו מהמיטות שלהם? מה קורה איתם? איפה אנחנו כחברה שמים אותם בסדרי העדיפויות שלנו? בטופ. עכשיו, אנחנו לא שמים אותם רגע, בטופ. רק רגע, כי כחלק מזה, תכף אני רוצה לענות לך רגע ולנהל לך את הוויכוח. ותכף יגיד את זה גם לוחם מילואים שהיה מהראשונים שנכנסו לרפיח. Okay. כשאת מפקירה את ציר פילדלפי, את גם מאפשרת את הברחת החטופים לצד השני, ואת מפקירה את כל החטופים שנשארים לא אחרי השלב הראשון. לא יישארו חטופים, בוא נדבר רגע על לוחות הזמנים של המלחמה. אז הטיעון הזה אחרי ההסבר, כנראה שלא כל כך התעמקת בהסבר, או שאני טועה, אני לא יודע. שרון, נתניהו, א', חשיבותו של ציר פילדלפי ברורה, ואני לגמרי מסכימה עם זה. אם היא ברורה, אז שורה תחתונה, נקודה, שלושה סימני קריאה, לא? 20 שנה נתניהו הוא ראש הממשלה. 20 שנה הוא, מה פתאום נולד היום ציר פילדלפי? זה בדיוק מה שאני חולבת את אני רוצה להראות לך שהוא לא נולד עכשיו רגע. בואי ננהל את הדיון הזה רגע. תסתכלי על כותרת. יש לו אחריות, ויש לו אחריות גם לאזרחים. שנייה, תסתכלי על כותרת. גם אחריות למלחמה קיומית שהמדינה מנהלת. שנייה, תעלו את הכותרת של שאול מופז, בבקשה.
ב-2005, מובארק למופז בפגישתם בשארם, צוגה מפילדלפי, אנחנו נאבטח את הציר, ומופז לא פוסל נסיגה ישראלית מפילדלפי. אבל בסדר, אחר כך היה נתניהו. ומבהיר, פתרנו כמה סוגיות וכל הדבר הזה. אז את רואה שזה לא נולד אתמול, וככה נשמעו כל ההבטחות בקשר לעזה רגע לפני הקירה. אני רוצה לשמיע עוד קטע אחד, ששווה דווקא הערב הזה להזכיר, אפרופו מה שאמרת לפני רגע. תראו. מה שאמר נתניהו על ציר פילדלפי הוא חסר קשר למציאות. אין איש מקצוע אחד שקונה את הספין הזה. לא אנשי הביטחון, לא המערכת הבינלאומית, לא הלוחמים שבאמת נמצאים בעזה ומכירים את המציאות שם. בגלל מה? טוב, לא, לא, רגע, רגע. זו הייתה התגובה של לפיד. אני רוצה להראות לך את מופז. לא, את שרון, ואיילה חסון ואריאל שרון, הנה. בסדר, אבל אחר כך היה. רגע. אתה לא מודאג מהחמאס שהשתלט? אני חושב ש... על עזה יום לאחר ההתנתקות? אנחנו, יש לנו החלטות מאוד ברורות איך לנהוג בנושאים האלה. אני לא רואה כאן את האיומים האלה, כן, האיומים המדומים. כאילו ישראל אין לה את היכולת לפעול במקרה כזה או במקרה אחר. גם לא יכול כל אחד להתגדר כמומחה. עוד חוזר הניגון. יש לי שאלה אפרופו זה, אז למה לא היינו שם במרץ? למה אנחנו מגיעים עכשיו לאוגוסט או לספטמבר? מה זה הצבא לא רוצה? יש לי ראש ממשלה שמנהל את האירוע. יש ראש ממשלה שמנהל את האירוע פה מהשבעה באוקטובר, והוא זה שמנהל, והוא זה שמקבל את ההחלטות. אם פילדלפי הוא כל כך חשוב, ואני חושבת שהוא חשוב, היינו צריכים להיות שם במרץ. נכון, אני מסכים. ולא להעמיד את החטופים בזה בספטמבר. היינו צריכים להקים את המלחמה ברפיח, אבל הצבא לא היה מוכן לזה. הוא לא היה מוכן לזה. מה זה הצבא לא מוכן? צהל לא היה מוכן לזה. יש פה ראש ממשלה שגם לא היה מוכן להיכנס. תקשיבי גם. להכין אותה מצפון הרצועה. נועם, זה מה שהצבא עשה. כולם צריכים לקחת פה אחריות מלאה על האירוע. באמברגו רק על רפיח. היה, רגע, היה את האמריקאים שהתנגדו. לפני ההתנגדות של האמריקאים, חברים, אתם שוכחים פרק אחד קטן בהיסטוריה הקטנה של המלחמה הזאת. בשבעה באוקטובר צהל פתח במלחמה בעזה והגדיר את היעד הראשון שלו צפון הרצועה. אין כתב צבאי שישב בחדר עם הרמטכ"ל ועם שאר האלופים שהסבירו לנו את המלחמה הזאת, שלא שאל למה לא התחלתם ברפיח. התשובה של צהל הייתה מאוד מאוד ברורה. יש לנו אסטרטגיה שעומדת מאחורי ההנחה למה היה צריך להתחיל בצפון הרצועה. את האסטרטגיה המפורטת אני לא יודע לענות לכם, כי הם לא היו מוכנים לפרט אותה. אבל זאת הייתה החלטה של צהל להתחיל את המלחמה בצפון הרצועה. אולי הוא לא יכל להתחיל בשתי זירות בבת אחת, כן. גם צפון וגם רפיח. אולי הוא טעה, אולי לא נכון היה להתחיל בצפון הרצועה, והיה צריך כן להתחיל ברפיח כשהייתה שם את הלגיטימציה. יש איזושהי טענה שרצה ברשת שהמטרה שלהם הייתה לאשר כמה שיותר מרווח מעבר של הזאתים לכיוון מצרים. אני לא יודע כמה זה נכון, אבל זה מה שצהל הציג לדרג המדיני בתוכנית המלחמה כבר בימים הראשונים. רונן. כן, אולי לא נעים לומר את האמת, אבל ראוי לומר אותה. לצהל לא הייתה תוכנית בכלל של התקפה. והתוכנית היחידה שהייתה זה להגיע לארבע מוקדי שיגור בצפון הרצועה, שאותם תכנן תת-אלוף במילואים צ'יקו משה תמיר, והוא זה שתכנן את התוכנית על בסיס הדבר הזה לצפון הרצועה. נכון. כלומר, לא הייתה בכלל אופציה, לא למרכז ולא לדרום. דרך אגב, צריך לומר גם את זה, לא אלוף פיקוד הדרום, לא הרמטכ"ל, לא ראש אגף המבצעים בכלל היה שותף לתוכנית הזו. הם קיבלו אותה מבושלת, אמרו אמן ועשו אותה, ולכן לא הלכו למקום אחר. זה המצב העגום שצהל היה בו בתחילת המלחמה. אני מציע לא ללכת לראות מה אמר הרמטכ"ל ופיקוד דרום ושרון ואיילה חסון. מה שציפי אומרת, כשאמרת לה יוכלו להעביר חטופים, אז היא אמרה, היא סיננה, לא יהיו יותר חטופים. כי המחנה שהיא עומדת מאחוריו, או שעומד מאחוריה, אומר, לא יהיו יותר חטופים, לכן אין יותר מלחמה. אנחנו מפסידים במלחמה, וזה התנאי, הרי העסקה הכוללת... החטופים לא שורדים. לא, עזבי רגע. עזבי את מצב... רגע, ציפי, ציפי, בואי, בואי... עזבי את מצבם של החטופים. את עכשיו תומכת בזה שתהיה עסקת סיום המלחמה והפסד במלחמה קיומית שאני ואת בדור שלנו לא חלמנו שתהיה בכלל. את רוצה שמדינת ישראל... לא אמרתי את זה כל כך רחוק. אם את אומרת שכל החטופים יחזרו, אין מלחמה, הפסדנו במלחמה. תגידי את זה, לא מצבם של החטופים, אני מכיר את מצבם. אז אני רוצה להגיד לך משהו. רגע, רגע. אני אומרת שאנחנו כמדינה, אם אנחנו לא נצליח להחזיר אזרחים ומערכת היחסים שלנו עם אזרח שנחטף מהמיטה... את רוצה יותר מכולנו? חייל שמתגייס לצה"ל, לא, אני חושבת שכולנו רוצים. את באמת חושבת שאת רוצה יותר ממישהו שנמצא שם, אבל אולי קצת פחות פופוליזם, יותר רצינות והכרת המציאות. זה כן. לא, שרון, יש הבדל. טוב. אז גם במחיר של הסדר מלחמה. מתגייס ויודע... רגע, אני רוצה להסביר את דבריך. לא, אני עוצר, אני עובר. כשאני מבקש לעצור, לעצור, שאלה פשוטה, וכן או לא, את בעד עצירת המלחמה עכשיו? אני בעד זה שאזרחים שנחטפו מהמיטה, אני שואל אותך אם התנאי הוא כולל עצירת המלחמה? אני לא יודעת מה התנאי כולל, איזה היקפים של עצירה. כן
אני לא בעד לעזוב את פילדלפי לגמרי. את בעד עצירת המלחמה. אתה לוקח אותי בכוונה לנקודה. אני לוקח אותך לדרישה של חמאס. אני חושבת שיש שם הרבה מאוד שטחים אפורים. את בעד עצירת, אל תפריעו לי רגע. פעם אחת אני אקבל ממך תשובה, אנחנו כבר חצי שנה משדרים ביחד. לא, שרון. את בעד עצירת המלחמה, כן או לא? אני בעד להחזיר את החטופים הביתה. אז אין תשובה.